היי, כאן רון גרשינסקי מווב קונג פו, ברוכים הבאים לסרטון שיווק ביוטיוב, למה ועד כמה זה עובד. שיווק בווידאו יוצר בשבילך לידים, בגלל ש-60% ממנהלי העסקים יצפו בווידאו הרבה לפני שהם יקראו את הטקסט שלך. אנשים אוהבים הרבה יותר לראות וידאו כי הם מקבלים הרבה יותר אינפורמציה בפחות זמן. שיווק בווידאו ימיר בשבילך לידים למחירות. אחרי שאנשים צפו באחד מהסרטונים שלך על האינטרנט, 40% מתוכם יבקרו באתר שלך או יתקשרו אליך. שיווק בווידאו יגרום להרבה יותר אנשים לקנות ממך, כי כוונת הקנייה מתוך האנשים שצפו בסרטונים שלך גבוהה ב-76% מזו של אלה שלא צפו. 65% מהאנשים שצפו בסרטון פרסומת יזכרו אותו, לעומת 46% בלבד מהאנשים שצפו פרסומת בטלוויזיה. כל שנייה עולה שעה של סרטונים ליוטיוב. יוטיוב היא הטלוויזיה החדשה, ובה הרבה יותר אנשים זוכרים את הפרסומות שלך או את הסרטונים שלך. אם אתה צריך עזרה, אם אתה לא יודע איך להכין וידאו, מה להגיד בו, איך לפרסם, כל העניינים האלה, אני אשמח לעזור לך, וגם לפנות לך לאנשי מקצוע שיעזרו לך. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תשתפו עם חברים. אם אתם עדיין לא נמצאים ברשימת תפוצה שלי, אז כנסו ל-webkongfu.com, כתובת כאן למטה. תכניסו שם ואימייל בפינה השמאלית למעלה, ואני אשלח לכם עוד סרטונים, הדרכות ומתנות. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.